הכי טוב. לא, יש לך שנייה, יש לך שנייה, יש לך שנייה, יש לך שנייה, טוב, עכשיו נאור. רביב, קווים לדמותו. מאיה, את עלולה להיחשף לאמיתות שלא ידועות לך על עברו האפל של בן זוגך. טוב. את רביב הכרנו בעיצומו של עיצוב זהותו המינית. דרכנו הצטלבו במועדון לילה אפלולי אי שם בדרום ארצות הברית, עוד כשהיה דראקווין מצליח ונחשק בגלל חזה או אכלה כטבעית. יחד עם זאת, מקום שהיה צורך להשקיע במי חמצן על מנת לשפר את התדמית, לא ניסס רביב לעשות כך. הסתכלי ההצלחה הזו קדמו כמה ניסיונות כושלים, סגול, ירוק וגם אדום. הפחד היה באופנן לדברים משקפיים. רביב לא חשב פעמיים, הוא בחר במראה האינטלקטואלי. חייו של רביב מתאפיינים בתהפוכות קיצוניות, ובתחילת שנות ה-90 נסחף רביב לשוליים הסהרוריים של השמאל הקיצוני, מתועד במצלמה נסתרת עם חבורת תימוניים, עוסק בהפצת עלונים חתרניים. בשלב מסוים החיו מבוקש על ידי כוחות הביטחון. פרק זה בחייו הגיע לסיוע דרמטי כאשר נעצר לאחר מאבק עיקש על ידי זוג סוכני חרש חסונים. באנו לבדוק כיצד מגיב הרחוב להודעתה הפתאומית של רביב ומאיה בדבר נישואים. תשמעו, מבחינתנו כל הרבים בראשון, מה זאת אומרת? הוא בא אחת הצפצפים הזאת בגימנסיה. מבחינתנו, אנחנו היינו הולכים מקור עד בשביל הזכות להגיד שלום לגברת. ורביב, אין מה להגיד, שחק אותה. זה ילדה מאוד קשה על קהילת חתיכים בישראל. מכבד ימית הראשונה עדיין רביב, חזה או אכלה, שירה או מסורדים, זה כזאת הפתעה, כל כך עצוב. אני הכרתי דרקים שהוא היה אצלי תלמיד בצרפתי, ובתקופה מאוד סטרנגופית בחייו, אני מאחלת לו ולמניה הרבה הרבה אושר. Formidable, je sais que c'est très très bon, bon idée là. Tiens, ça va également pour moi. Watch you, Maya, de Rabib, le téléphone. J'ai adapté que j'ai un peu de l'hôpital. Rabib, 050-704-704, Maya, 603-603. J'ai adapté que j'ai un peu de l'hôpital. Allô, Patrick. I want to say, I wish to say to Maya Fernandez, Rabib Granot, muy bueno vengo, de felicitaras y congratulations. נו, כן, אמת שאני המלצתי לזוג נחמד להתחתן. מה שיש לנו שם זה מה שנקרא במובנים מקצועיים. רביב הוא הטיפוס הפסי, או ליתר דיוק, שניהם הם טיפוסים פסים, אבל רביב הוא הטיפוס הפסי אנכי. ומה שיש באישיות פסיכולוגית אצל מאיה זה פסים רוחביים, מה שנקרא. ולכן אני אמרתי להם שהם באמת זוג מאוד מאוד מתאים, ובהחלט חתונה זו צריכה להיות משהו כמו יינג ויאן, שהם משלימים אחד את שני, או זה את זו, או זו את זה. לא, עכשיו זה כן. רצינו לשאול אתכם באמת, מה דעתכם על החתונה של
צ'יז! רגע, מה, נגיד מזל טוב או משהו? כן. בוא נחזיק 10 שניות כזה סתם עם חיוך נביא. טוב, 3-4. עכשיו, למה זה כל כך חשוך? עכשיו אנחנו נראה את הכתובות קעקע שעשיתי עכשיו לרותם. אוקיי. אין את המתאפס על זה. בואי אין על האור. שוק לא כל כך חייב. עכשיו תסתובבי, לא, תסתובבי לאור באמת. זהו, ככה. עשיתי לה חתולים. ו... כזה מין קשקוש. וככה זה נראה בסך הכל על הגברת. רותם, תעשי שריר, רותם. וואי. שלום לכם. אז הנה עכשיו אצל משפחת הירט היקרה. זה שוקי, החושך הזה זה שוקי. לא רואים כלום. לא רואים. זה מייק. כל חושך, יותר מדי חושך. אתה יכול להדליק את האורות. איפה? זה שלי. מאיפה זה גונן? שלי. או, הנה רואים את רותם. רואים את שוקי. היום, היום שאחרי יום כיפור. בסדר, הנה אני מצלם אותך, מה אתה רוצה? אתה רוצה להגיד משהו? אני רוצה להגיד שאני... צמת היום? לא, לא תמי. אז אכלת? אכלתי. נסעת באופניים? כן. הלכתי על זה. לקבל רמה טובים. וואי, עם מי נסעת? לבד, עם חברים. לבד. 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 גם אני נסעתי באופניים. זה עוד לא הכל. לרגל החג, שוקי סידר כאן ארוחה אינטימית ורומנטית. אולי אפשר לקבל קצת אור כדי שאני אוכל לראות את האוכל שלי? זה לא אור, אין לי בשבילך. זה בשבילי, לי היה רומנטיקה במשך יום כיפור. יש שם עוד קצת מרק. אולי תדליקו אור שאפשר יהיה לראות את הקרפלח? נכון, משוגעים האלה, מה אני אגיד לך? איך אפשר לאכול קרפלח בחושך?
כן, מה יש לכם לומר? מייקי, תזהר. מייקי, אתה יושב על היד של מיקה, תציל. הנה, הנה. מה זה משולשים? לא, לא, לא. לא, את לא יכולה, עכשיו הוא יושב. לא, יש איזושהי גלידה. לא, זה משמין. חייב לך תמיסה, כן, עכשיו טוב? יש קסטה. איך אתה עוצר את הגונן? אני חושבת שיש אלה. אתה עוצר את זה, אני חושבת את הכפתור פה? עכשיו היא יושב. טוב, לא חייב את המיסה, נכון? נכון. שוש. מקום בטוח אצל השבט שנייה אפילו. יו, צודקת. זה לא עוצר? אולי צריך לעשות פוס. טוב, עכשיו ננעל את האוטו. וניכנס אל משפחת פרוטה בכפר. משפחת ישראלי, איפה אתם? טאם טאם. זהו הבית של משפחת ישראלי בפרוטיה בכפר. הידוע גם בכינויו פרוסטטה בכפר, פרוטקציה בכפר או פרוטזה בכפר. שלום. חג שמח. רגע, קודם הכוכבים, אחר כך הכוכבי משנה. אמרתי שאני לא התכוונת אלינו, אז מה אני חושבת? שלום, שלום. מה שלומך? לא, לא, זה לא החדשה, זה הישנה של אבא. שלום. טוב, אסתם, תשמרו מקום, אנחנו כבר באים. כבר באים. כפר שמריהו. הנה החייל. תראו איזה תספורת צהלית. טוב, אני מנסה לצלם. בינתיים אני... כן, זה האף והפה. זה יותר אחורה. לא רוצה. תזוזי. מה את עושה, מודל? מה את עושה? תצלמת. אל תעשה פרצוף. אפשר לעשות את ההפעלה? איזה פרופיל מדהים. מדהים, מדהים. פשוט... תפסתי אוזן. את יכולה גם לצלם את עצמך, את יודעת אם אפשר לעשות. אני לא אוהבת. אפשר להפוך את המראה, את המסך. תסתכל על הרגל? לצלם את עצמך. אל תסתכל בעצם. ליאו, מספיק, מספיק. טוב, גונן באחד מהימים היותר שפויים שלו. אחרי יום עבודה מפרך של... ישיבה על התחת.
יכול לשים לך בו יין אדום, יהיה לך מרטיני רוש, רוסו. אוקיי, אלון עכשיו מקבל את הטיפול. $500 טובין ותקלין. $500? כן. הרבה, נכון, אבל... טוב, אז אנחנו כאן בצובה. הנה, האוטו שלי חנוי כאן בחנייה, ליד הבית של משפחת ישראלי הנכבדת בצובה. מושב נחמד, ואפשר להגיד נחשק אפילו, אי שם בערי ירושלים. לא נורא רחוק מירושלים ואבו גוש, אך מספיק מרוחק. כדי להיות שקט והומה בקולן הערב של ציפורים מצפצפות ומצייצות את שיריהן הנחמדים. כאשר כל חיה ואפילו חתול בר שמסתובב כאן איננו חושש להסתובב כאן בבטחה רבה. כמו שאתם רואים, אנחנו כאן ליד העץ האלון הגדול והמשפחתי, כאשר העץ הזה שירת אותנו בתור... עץ משחקים ונדנדה במשך שנים רבות. ואנחנו עכשיו נכנסים אל תוך הווילה, אם אפשר לקרוא לזה כך, או קוטג' בעצם, של משפחת ישראלי הצובאית. נקליט כאן קצת את החבר'ה בצובה. שלום. תמיד אומרים עליי שאם לא יודעים איפה אני, אז אני נמצא בשירותים. שלום משפחת ישראלי. הנה אילן ישראלי, שלום לך. כאן בצובה. ציפורה ישראלי, תנו לה כפיים. ואבנר כאן. וסבא מרדכי, דוד מרדכי. כן, בטח, זה אבנר. אז זהו, וזה הבית כאן בצובה. ננציח קצת. בוא, בוא, קרב. אתה בא דו קרב מצלמות? הופה, הסתדרת. אז זהו, רציתי לצלם. יש, יש גם, כן. אבל שלי גדול יותר. נכון. כל ישראל, כל ישראלי. רגע, יש לי משימה. חמוש. מה המשימה? אנחנו נותן לך אבנר את JVC. ראיתם אותו? יש לו גם דיסק. כן. של תמונות כאלה? לא, של אילן יוחסין. ואתה תדע להכניס את הפרטים של המשפחה שלכם. אוקיי, כן, ברצון. אנחנו באמת רצינו לעשות את זה. טוב, רבותיי, הצללית הזאת שאתם רואים כאן... אתה יכול לצלם אותי, זה לא תעודת כבוד בשבילי. הצללית זאת... הצללית... בלה. וואה, אני חייב לשתות באמת. באוטו שלך, השבת שלומדת בכלל את רופין. זה לא פייר שתקעו לי את הוודקה השקוליות הזה בטעות. איזה וודקה ואיזה שקוליות, זה המיץ השקוליות, גונן. בקיצור... אז הצללית הזאת... שאתם רואים... אני יכול לספר לכם איפה הלשון שלה הייתה לפני שנייה? אפשר לספר איפה הלשון הזאת הייתה? בטוח. ספר, ספר. שהנכדים שלו הראו את זה. זהו, אז גבירותיי ורבותיי, כמו שאתם רואים, אוקטובר, 13 באוקטובר, וזה אומר ש... יום לפני ה-15 לאוקטובר. יומיים לפני ה-15 לאוקטובר. כבר ה-14 עכשיו. כן, אבל בארצות הברית רק 7 בערב. צודק. אתה יכול להגיד לי מה השם שלה פה? כי אין לי מושג. זה זאת שלקחת את המספר עכשיו, או זה מפינג? זאת המתנשקת. היא המתנשקת! מה? מינץ. שימו לב, אסי רצה לעזוב את המסיבה, אבל הייתה שם אחת שלא נתנה לו. מיטל. טוב,
טוב, בסדר. תחילו לרשום את זה עוד פעם שאני לא אגל. שאני לא קרא מיכל. או מיטלי. מיטל. אסי, איזה קעקוע היה. מיטלי, איזה מתלהבת. נראה לי, מיטלי. איזה מפגרת. מיטלי. מה, היא בת 14? מיטלי. אולי זה מיטלי. מיטה, לי. אולי זה מטלי, כמו צבע מטלי. אתה רוצה גם היום? שלא אתה. שתי אבגונים. לא יש לי כאלה אבגונים, לא רוצה. שימו לב. בואו נעשה את הצ'יקס, נאכל משהו. 0-5-3. הנה אני. ואני שואל אתכם. אם הייתם רואים אחד במסיבה עושה דה נה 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 הייתם אומרים זה זה בן אדם שיקור ששדר לו בשידור לך את הגוננים. בוא תאכל. שימו לב, אין אדום בעיניים. בוא תאכל, זה מועד טעים. בוא שהוא עדה? עדה צ'יפס? עדה צ'יקס. עדה צ'יקס מייד אין גזה. טוב, אז לקראת החתונה אני רוצה לשאול אתכם כמה שאלות. איפה נפגשתם? איפה נפגשתם? איזה זלת המניעה הזאת? שים לב, אסי, הכל מוקלט. בואו אני אספר לכם את הסיפור, אבל אם אתה יכול לא להקליט אותי. טוב, נעשה פייד אאוט. אנחנו עושים פייד. שלוש מודיות. אסי. ביקפתי את ג'בניה במשימה שלי. אפשר להוריד את הרקע. אסי, סתכל. אסי, אתה רואה? תסתכל איזה רקע הוא שם. בוא גונן, תאכל, זה ממש טוב. צור, קראתי את זה טבע. גלינג, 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 גלינג. נה, נה, נה. מראות שלא היום הוותיקה. עוד פעם. לאסי היה חלום השנה, הוא רצה ללכת לסוכה. רציתי להיות אשפיזים בסוכה. רצית ללכת או לעשות משהו אחר בסוכה? שימו לב, לי הייתה קרטיסטית מורה שקראו לה סוכץ, אבל זה לא כל כך קשור. לפיכך, הלכתי חיפשתי תימניה שיש לה סוכה. נוסעתי די בקלות במסיבות המפורות שלי די. ביקום. יצאתי איתה, ואז ליוויתי אותה הביתה, אמרתי, אני חייב לראות את הסוכה שלך. ביי, כבר אחי בסוכה. איזה סוכה הראתה לך? סוכת שלום. שלומית, בוא נעסוקה. אין לי אשפיזים. אבל לא עד הסוף. וואי, זה בזה טוב. אני ואסי אוכלים קרלו. וחם לנו. ואנחנו לא מתקלחים. שלום גונן, איך הייתה המקלחת? וואי, הייתה רטובה. באמת? ונזהרת לא לטבוע? אוי, ראית? הנה גונן גורב גרביים. משתדל, נכון אופן. בלופ, בלופ, בלופ. אנחנו כאן בדירתו של אסי. עושים פה חיים. חיים פה... וואו. עכשיו אנחנו הולכים לראות את הסרט אפוקליפסה עכשיו, הגרסה המפודשת. הוסיפו לה 50 דקות. היא עכשיו 3 שעות ו-50 דקות. היי, אבריבאדי! והנה אסי מגיע עם אספקת ראייה. עכשיו גונן יוכל לנסוע הביתה לבוש. עכשיו נצלם את אסי עושה סטריפטיז. איזה לילה רווקים פה. סליחה, ממש נשים את רווקים. איפה חשפני? איפה מוזיקה? מאסטרו, בבקשה. טוב, משימה מתחילה להתלהט, אז אנחנו נכבה את המצלמה. עכשיו נצלם את גונן שותה שוקו, כי זה עוד לא צילם. כל החולצות השחורות שלי כבר היו דאויות. תיאבון גונן. אתה יודע, אני רוצה לשנות. אתה יודע כמה כסף על דני החולצה הדבילית הזאת? שהיא בכלל לא רציתי אותה? כי היא צמודה, ואני מה יש לי? היא צמודה, אני אין שרירים בכלל. מצד למה? יולי. עוברות של מצעצועים. קצת מיון. דודו חמוד איתה. רגע, גם את מגיבה? כל הנשמות.
טיילר. שנייה. או, מה אתה אומר? דיגיטלית. היא דיגיטלית, כן, דיגיטלית. וידאו? כן. לא ראית אותה עדיין? לא. היא הייתה כאן כבר לפני שנתיים המצלמה הזאת. מה אתה אומר? פה. פה אצלכם, אצל ההורים. כמה זיכרון יש? נכון, בני, שאתה ראית אותה כבר לפני שנתיים. כן, יש גם סטילס, אני עוד לא כל כך יודע איך. יולי, את רוצה לעשות הצגה? כן, תעשי לנו הצגה, תעשי ריקוד. לא, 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 היא רוצה לברוח. אפשר לעשות סטילס, יש איזשהו מספר מצומצם. כמה זמן היא הלכה לרקוד? הווידאו הוא לא... הוא לא על שבב, הוא דווקא על מוקלט דיגיטלית, על טייפ, על קלטת. שישר להחליף קלטות, כן. לדעתי שעה וחצי, כן. טיילר. טיילר. אני חמוד אתה, אני חמוד. הוא לא קיבוצניק. כן, למה את מראה לי את זה בדיוק? את חושבת שאני אפנה כאן משהו? מסה? מצ'וסטס. אז תורידי את האס האחרונה, תעשי את זה מסה צ'וסט. ואז זה ממש קה. זהו. מסה צ'וסט. עולה עולה. אפשר לערוך את זה אחר כך. כמו בחתונה או ברית מילה. כן. שישי בנובמבר, שעה היא לא 8 בבוקר, זה השעה בארצות הברית, השעה היא 2:40 אחר הצהריים, ואנחנו בדרך לאילת. על ההגה נמצאת גברת רותם מאיר. נוהגת לה בסובארו אימפרזה WRX. שלצידה נהג משנה גונן ישראלי, כאן נראה ברגע זה במראת הצד, מראת העזר. הטמפרטורה היא 23 מעלות. אנחנו בונים על כך שהטמפרטורה הזאת תלך בתקווה במשך הימים הבאים באילת. אשר מזג האוויר הוא נאה, מעונן חלקית כמו שאתם רואים. חכיתי